שלום יונתן. שלום גיל. מה נשמע? ברוך השם. היום הכנתי משהו ממש מעניין. משהו מתוק. מה זאת אומרת? טוב, אני אסביר לך. אתה אוהב שוקולד? כן, ברור. ברור, מה? כולם אוהבים שוקולד. אבל בעצם השוקולד עשוי ממה? נראה לי קקאו. נכון מאוד. קקאו שמוסיפים לו סוכר, אחר כך אני אסביר לך למה. ולפעמים גם חלב, ואז זה שוקולד חלבי, ואם לא חלב, אז השוקולד הוא פרווה. אתה יודע מאיפה מגיע הקקאו? אני חושב מאמריקה. נכון, מדרום אמריקה. זה מדינות שנקראות טרופיות. אתה יודע מה זה טרופיות? אני חושב חמות. נכון, המדינות הטרופיות הן חמות מאוד, אבל הן גם לחות ויורד שם כמויות גדולות מאוד של גשם. במדינות כאלה צומחים צמחים שאופייניים כגון הקקאו, מנגו, בננות, צמחים האופייניים לאזורים טרופיים. הקקאו נמצא במדינות ברזיל וקוסטה ריקה. ואני רוצה לשאול אותך שאלה. כן. האם לדעתך הקקאו קוטפים אותו עם מכונות או בידיים? אני חושב מכונות, כי זה קצת קשה לקטוף מלא בשמש עם הידיים. אתה מכיר את החקלאות בישראל, שהיא מאוד מאוד משוכללת, עם הרבה מכונות. אני לא יודע אם זה בגלל שבדרום אמריקה לא כל כך משוכללים, או בגלל שפירות הקקאו הם גדולים. אתה יודע באיזה גודל פרי הקקאו? לא, אני חושב קטן, לא? לא, הגרעינים הם קטנים, אבל בתוך כל תרמיל גדול כזה ישנם המון המון גרעינים, בדומה לרימון למשל. יש קליפה שבהתחלה היא ירוקה, ואחר כך היא אדומה, ובסוף היא חומה, ואז הכפריים פותחים את הקליפה עם סכינים מיוחדות, והם מוצאים, יש בתוך מין ציפה לבנה כזו, כמו קצף לבן כזה שהוא קצת מתוק, בתוכו נמצאים מה? הגרעינים. נכון, הגרעינים שנקראים פולי הקקאו. עכשיו יונתן אשאל אותך שאלה. פולי הקקאו לדעתך מתוקים או מרים? לפי דעתי שוקולד הוא ממש מתוק, ופעם אחרונה שאכלתי שוקולד זה היה ממש טעים, אז אני חושב מתוקים, למה לא? הרבה ילדים טועים בטעות הזו. פולי הקקאו מרים מאוד. לכן לשוקולד מוסיפים הרבה סוכר. אפשר לומר שהקקאו גם בריא וגם לא בריא. מה זאת אומרת? אני אסביר. פולי הקקאו הם בריאים מאוד. יש בהם הרבה חומרים מאוד טובים לגוף. אבל הם מרים. תוספת הסוכר המרובה של השוקולד היא לא בריאה לגוף. סוכר בכמויות גדולות מזיק לגוף שלנו. לכן יש להעדיף שוקולדים שאחוז הקקאו בהם גבוה ויש בהם פחות סוכר. זה אומר ששוקולד מריר יש בו פחות סוכר ויותר בריא. זה לאו דווקא קשור אם השוקולד מריר פרווה או חלבי. זה יותר קשור לכמויות הקקאו ולכמויות סוכר. אפשר לראות את הכמויות על גב האריזה, יש שוקולדים מופחתי סוכר ומאוד כדאי להעדיף אותם. ועכשיו שאלה נוספת. איך לדעתך מייבשים את פולי הקקאו? אני חושב בשמש, לא? צדקת! הייבוש הראשוני הוא בשמש. פשוט שותחים אותם על גגות, נותנים להם 3-4 ימים להתייבש בשמש, ורק אחר כך מכניסים אותם לתנורי כליה. כמו כליה של פיצוחים. ראית פעם? לא ממש, אבל אני יודע פחות או יותר. נכון, אבל נזהרים שלא לקלוט אותם חזק מדי כדי שהם לא יאבדו את הערכים התזונתיים המצוינים שיש בהם. אחר כך בעצם טוחנים אותם ומחברים אותם לבלוקים גדולים כאלה של קקאו שהם מגיעים למפעלי השוקולד, שם מערבבים אותם עם סוכר וחלב ואנחנו מקבלים את השוקולד הטעים שכולנו אוהבים. כן. ועכשיו יש לי הפתעה בשבילך. מה? האמת שאני קצת התלבטתי בקשר לזה ואפילו התייעצתי עם אמא שלי. בקשר למה? בקשר לשוקולד שהבאתי לך. וואו, תודה רבה. כן. אתה יודע למה התלבטתי בקשר לזה? למה? סיפרתי לך פעם שלא תמיד היו לי חברים, נכון? כן. אז פעם הייתי מחלק ממתקים כדי שיהיו לי חברים. לדעתך זה טוב? לא ממש, כי אם אתה מחלק ממתקים, אז החברים רוצים להיות חברים שלך רק בגלל שאתה מחלק להם. נכון.
זה בדיוק מה שאימא שלי אמרה. ולכן היום אנחנו מדברים על זה. ואם יש לי חברים, אז אימא שלי מייעצת לי ועוזרת לי מתי כדאי כבר באמת כמו חברים לחלק ממתקים, ומתי זה לא כל כך טוב וזה בעצם לקנות חברים בממתקים. הבנת? אבל אנחנו כבר חברים אמיתיים, נכון? כן, ברור. אז תאכל את השוקולד, אל תשכח לברך. כן. ותהנה. ולתוכנית הבאה אני כרגיל מכין משהו מעניין. וואי, אני כבר מחכה לזה. אוקיי, אז להתראות. כן, נתראה, להתראות. להתראות.